טוב חברים, בואו נתחיל שנייה, המחשב יתרגל לתאורה. מקווה שוב, יותר מתמיד שאתם מרגישים טוב והכל בסדר. מי שרוצה להצטרף הוא יעשה את זה אחרי כבר שאנחנו התחלנו. בואו נשתף את המסך, כמו שאנחנו אוהבים, איזה יופי. נזכיר מה דיברנו בצהריים, כמובן את הדברים החשובים. אני אעשה לעצמי שנייה פין, כדי שאחרי זה בהקלטה יראו אותי. כמו שדנו היום בעריכות, אתם יכולים למקם את עצמי איפה שאתם רוצים. אני ממקם את עצמי בפינה השמאלית העליונה, שאני אראה את הליקס עד כמה שאפשר. אז ככה תזכורת לנושא שהתחלנו, הסיפור של טורי פונקציות וההתכנסות שלהם במידה שווה. אז טור פונקציות, איזשהו מין חמודי כזה, n רץ מאחד עד אינסוף של fnx. הדוגמה הקלאסית, פשוט כי יחידה שאנחנו מכירים כרגע, זה טור הנדסי. סכום x בחזקת n שווה ל-1 חלקי 1 פחות x, כמובן שאנחנו יודעים, זה לא מתכנס בכל x ever, אלא בין מינוס 1 לבין 1. הטור שלנו, כמו תמיד, הוא גבול של סדרת סכומים חלקיים, ולכן כל מה שרלוונטי לפונקציות בעצם רלוונטי גם לגביו. הטור הוא הגבול של הססך, ולכן כל המשפטים על רציפות במידה שווה של פונקציות רלוונטיים גם לגביו. מהחשובים שבהם, אם הפונקציות רציפות, נסח את זה 1, 2, 3, אם הטור מתכנס במידה שווה, ושוב שאלנו היום והדגשנו, מה זה הטור מתכנס במידה שווה? הטור זה פונקציה אחת, אז זה פונקציה מתכנסת או לא מתכנסת, אין דבר כזה. טור מתכנס במידה שווה, הכוונה היא סדרת הסכומים החלקיים מתכנסת אליו במידה שווה, אז אם הטור מתכנס במידה שווה,
והפונקציות רציפות, אז גם הטור הוא פונקציה רציפה. באיזשהו תחום נניח שהטור הזה מתכנס מידה שווה, אמרנו שעכשיו בהרצאה הזו נלמד איך מראים שטור מתכנס מידה שווה, כמובן לא עם ההגדרות המסריחות של סזח, אלא עם המשפט יותר נחמד, אז נוכל לומר דברים כאלה, הנה הטור, פונקציה רציפות, לכן גם הפונקציה שלו היא רציפה. דבר שני, אם הטור מתכנס מידה שווה, הפונקציות רציפות, אותו דבר, אז אפשר לבצע מה שקראנו לו אינטגרציה איבר איבר, האינטגרל של הטור שווה לטור של האינטגרלים. וזה אפשר לנו ליצור טור נוסף, את המינוס, לעשות אינטגרל בעצם על השוויון הזה, ולקבל מינוס של n של 1 פחות x, שווה לטור של האינטגרלים של x בחזקת n, שוב ראינו את זה היום, בצהריים לפני כמה שעות, ועוד גם המשפט שלנו על הנגזרות, אם טור הנגזרות מתכנס במידה שווה, הפונקציות גזירות ברציפות, ויש נקודה שבה הטור עצמו מתכנס, לא טור הנגזרות, אלה התנאים שהבשילו לכדי אמירה שהטור עצמו מתכנס ואפשר לגזור אותו איבר איבר. אז אפשר לגזור את הטור איבר איבר, מה זה אומר? תכלס, הנגזרת של הטור שווה לטור הנגזרות. אלה בעצם הדברים שאמרנו, אנחנו צריכים עכשיו להבין איך אפשר להוכיח, אנחנו צריכים, חייבים, איזשהו משפט, טענה, whatever, שיאפשרו לנו להוכיח שטור מתכנס במידה שווה, מבלי כמובן לעבוד עם הססך. אולי בוחת המשפט שנציג צריך לעבוד עם ההגדרה היבשה של הססך או עם הסופרימום, שדיברנו, הזכרנו כמובן היום וראינו ביום שלישי, אבל לאחר מכן ברמה הטכנית נקבל טור, נרצה לעבוד עם איזשהו משפט יותר נוח מאשר ללכת לססך ולהתחיל לבדוק לאן ומה ומי ובו, כמו שקרה דרך אגב בלפי אחד, לא עבדנו עם הססך בכל רגע נתון, יופיע באיזושהי הרצאה אחת, ולמעט הבלחות בוכה של משפט כזה או אחר, די ויתרנו עליה כי קשה לעבוד עם ססך, אז גם זה מה שנרצה שיקרה לנו פה. אני רוצה שנציג איזשהו משפט מרכזי, המשפט המרכזי בהוכחה התכנסות במידה שווה, ואז אולי נציין ונצטט עוד כמה משפטים כאלה פחות חשובים, שאיכשהו גם יכולים לשמש להוכחת התכנסות במידה שווה. הדבר הנוסף שאני רוצה לעשות זה אולי נדגים כמה דוגמאות לתורי פונקציות כאלה שיושבים בפינות של המשפטים, זה עובד, זה לא עובד, ככה כדי לחדד את ההבנה שלנו. לגבי המשפטים, ונראה לי מספיק. שבוע הבא אמרנו כבר נתחיל את הנושא של טורי חזקות, שקצת יותר מוכוון מטרה של בואו נציג פונקציה כטור, בואו נחשב סכומים, מה שעשינו ספוילר די ארוך בסוף השיעור הקודם היום. לפני שנתחיל, יש שאלות על מה שאמרנו פה בתזכורת, חברים. אוקיי, אז יש לנו מבחן, משפט, הוא נקרא מבחן האם. של ויירשטרס, אתם התגעגעתם או לא, אבל הנה הוא חזר, ויירשטרס הולך חזר, כמו שאומרים, אז המשפט אומר את הדבר הבא, אבל איך אפשר לקבוע, שוב, אני מההתחלה אני מדגיש, זה לא עם ורקים, בסדר? זה לא כמו המשפט על הסופ וזה, פחות טוב קצת המשפט שלנו, זה משפט של כיוון אחד, המשפט אומר את הדבר הבא, יהי, כל דבר טוב התחיל ביהי, נכון? יהי הדבר הזה, אני מתחיל באחת כי זה נוח, אבל אנחנו יודעים של טורים, אפשר להתחיל באפס ובשלוש, וקבל אותו משפט כמובן, מספר סופי של איברים, לא אמור לשנות כהוא זה איזשהו מהמשפטים שלנו, יהי, וואה, טור פונקציות, בוא נגיד המוגדר בקטע A או משהו כזה, בקטע I, מתכנס בקטע I, אם בא לכם, למשל זה קטע מינוס אחד עד אחד, סבבה, יש לנו טור פונקציה באיזשהו קטע, אם קיימת איזושהי סדרת מספרים mn, למה הוא לא בחר an? אני לא יודע. משום מה, עוד שבחרו זה m, ואז זה נקרא מבחן ה-m, מבחן ה-m של ויירשטרס, אז אם קיימת סדרת מספרים mn, כך שלכל n ולכל x בקטע מתקיים ש-mn
fnx בערך מוחלט קטן שווה מ-mn, איזשהו חסם כזה על fn, והטור של mn מתכנס, אז הטור שלנו מתכנס במידה שווה. שימו לב, המשפט הזה לא אומר למה הוא מתכנס. זה אמרנו, כשנגיע לתורי חזקות, אני אגיד יותר טוב. וכרגע, הוא אומר שהוא מתכנס במידה שווה. תכלס, מה המשפט אומר? אם מוצאים טור מספרים גדול יותר שמתכנס, אז הטור מתכנס במידה שווה. עכשיו שימו לב למרכאות סביב הגדול יותר, אני צריך שזה יהיה גדול יותר כל רכיב ורכיב, mn גדול מ-fn, ולכל x, שיהיה גדול מאיזה x ספציפי, שיהיה גדול מהפונקציה באופן גורף, שיהיה חסם מלאל של הפונקציה, כל f והחסם שלה, f1 עם m1, f2 ועם m2, וכיוצא בזה, וכמובן שיהיה גדול ממנה בערך מוחלט. אם מוצאים טור כזה, טור שגדול יותר טור של מספרים, שככה גדול יותר בטור שלנו של הפונקציות, ושוב, הגדול יותר במובן כמו שרשום פה, אז הטור שלנו מתכנס במידה שווה. בואו כבר נעשה לי, לפני השאלות, מניח שיש, נעשה איזושהי דוגמה פשוטה. למשל, בואו נתבונן בטור, נתחיל מאחת, כי זה מה שכולם עושים, זה האופנה היום. משהו שקל להגיד שהוא מתכנס. נגיד סינוס של nx חלקי n בריבוע. סינוס של n עצרת כפול x. סתם כי אפשר לעשות כזה פלקס על הסינוס, כמו שאני מה נשים בו, הוא יהיה קטן מ-1. אז הטור הזה, לא יודע באיזה קטע בא לכם להסתכל, אז הטור הזה, בוא נגיד בקטע i כלשהו, אבל שיהיה קטע, כן? נדבר על משהו באיזשהו טווח, לא ממש חשוב מה הטווח, כי בכל מקרה, לכל x בקטע ולכל n מתקיים שהדבר הנחמד הזה קטן שווה מ-1 חלקי n בריבוע. 1 חלקי n בריבוע בעצם זה ה-mn שלי פה. סדרת מספרים שמקיימת לכל n ולכל x בקטע, שוב, בדוגמה הזאת לא משנה מה הקטע בכלל, mn גדולה שווה מ-fnx בערך מוחלט. מצאנו סדרת מספרים כזו, נו אנחנו יודעים שהטור של 1 חלקי n בריבוע מתכנס, זה כשעוד היינו הפרוחים למדנו באינפי אחת, ולכן הטור שלנו, לפי מבחן ה-m של ויירשטרס, מתכנס במידה שווה. שוב, למה הוא מתכנס? שאלה גדולה, אני לא יודע. יש פה את הסינוס המוזר הזה. כשנדבר על טורי חזקות, כמו הטור של x בחזקת n, נגיד מה זה בדיוק, זה כבר הרצאה הבאה, אז השאלה של למה מתכנס, אמרנו, תהפוך על השאלה המרכזית, אבל כרגע אנחנו רוצים לבדוק האם עדיין מתכנס, אבל לא סתם מתכנס, אלא מתכנס במידה שווה, והמשפט שלנו בהחלט עושה את העבודה. אני רוצה לעשות עוד דוגמאות, להוכיח את המשפט, ואז אמרנו עוד, קצת משפטים יותר איזוטריים בהקשר הזה, דוגמאות שנופלות בין הכיסאות של המשפטים, ולפני הכל יש שאלות על המשפט והדוגמה שעשינו? כן, אלעד, אם יש כמה n'ים בהתחלה שם זייפים, כאילו כתוב פה לכל n, נגיד מ-n שווה 4 זה קורה, לא תופס? אז קודם כל תופס, אבל הרעיון הוא שברגע שיש כמה n'ים שמזייפים, אתה יכול מלאכותית להגדיל גם את ה-mn'ים בהתחלה. נניח שבאמת 4 n'ים ראשונים עושים בעיות, זה לא יותר קטן מ-1 חלקי n בריבוע. אבל יותר קטן ממשהו, נכון? יותר קטן מ-10 או מ-20, אז ש-4m ראשונים, ראשונים יהיו 20, ואז כל השאר 1 חלקי n בריבוע. ואז עדיין זה טור מתכנס, כי מה שנית, כמה איברים ראשונים בהתחלה. לכן במשפט אפשר באמת לדרוש בפה מלא שזה יעבוד החל מה-n הראשון, מתמטית אין ספק שגם אם זה לא עובד החל מה-n הראשון, אלא החל מהשלב הרביעי או שלב אחר, אז זה סבבה. תודה רבה. אלעד, זה פשוט מבחן השוואה הראשון, לא? מה שאנחנו עושים פה. בסדרות של פונקציות. יש פה כמה שלבים בדרך, אנחנו גם נראה איך אנחנו מוכרים את המשפט. האמת שאפשר להוכיח עם קריטריון קושי, זו ההוכחה שהייתה לי בראש, אבל
אפשר גם עם הסופרימום, עם ה-DN הזה שלנו, אז אני אולי רוצה להשתמש בו כדי לראות שאם ממש רוצים, אפשר כן טיפה לעבוד עם הססך, לעבוד עם ה-DN. ברמת העיקרון, משכן השוואה שוב, תקף לגבי טורי מספרים. הטור שלנו הוא פונקציה, כן? כל X שנציב נקבל טור מספרים ספציפי, אנחנו רוצים לחשוב באופן גורף להראות התכנסות מידה שווה, שזה יותר מהתכנסות. לכן, ממבחן ההשוואה, אני לא רוצה להגיד סתם, אולי יש כן הוכחה שמשתמשת בו, אבל אני לא חושב שהוא יספיק, כי צריך לראות פה משהו חזק יותר מסתם מהתכנסות. צריך פה התכנסות מידה שווה. ואנחנו יודעים שזה שטור מתכנס, סדרת פונקציות מתכנסת, זה עוד לא אומר שהיא מתכנסת במידה שווה, זה משהו יותר חזק מסתם מהתכנסות, ולכן זה דומה למבחן ההשוואה. יש לי טור גדול יותר שמתכנס, אבל הגדול הזה יותר, בגלל זה אמרתי המרכאות, זה באמת גדול יותר, זה לכל N ולכל X ובערך מוחלט. תזכרו שמבחן ההשוואה מלכתחילה עבד רק לדברים חיוביים, לא היה דרך לשים ערך מוחלט ולהגיד הנה הכל בסדר. ואנחנו נראה את האורחה עוד מעט, נראה שזה יותר כבד. מבחן ההשוואה הוויזואלית זה דומה, אני מסכים. הנה אחד, הנה שני, זה גדול יותר מזה. יש עוד שאלות, חברים? שאלות? אתה יכול להסביר את הדוגמה רק? אני לא רק חייבה את הדוגמה. יש לי טור של סדרת מספרים, זה הסדרה הזאת, אחד חלקי N בריבוע, שבאמת לכל X, בקטע, ששוב לא משנה מה הקטע כי זה סינוס, ולכל N, מתקיים שהאיבר הכללי של הטור שלי, סדרת הפונקציות, קטנה יותר מסדרת המספרים הזאת. זו בעצם הסדרה MN במשפט. הבנתי. ואז היא גדולה יותר, ושוב, כמובן חשוב שהטור שלה יתכנס. גדול יותר זה נחמד, שזה מתכנס. הטור באמת מתכנס, אנחנו מכירים בקורס הקודם, אחת הדוגמות הקלאסיות לטור מתכנס, ולכן, לפי מבחן ויירשטרס, הטור הזה של הסינוסים מתכנס במידה שווה. וזה קריטי שזה יהיה לכל N, כמו שאתה הדגשת. כן. כן, לכל N ולכל X. עכשיו שוב, כמו שאמרנו, ברגע שזה עובד, נגיד החל מ-N מסוים, נגיד מ-4 ולא ממש מההתחלה, אז א', מתמטית, אנחנו יודעים שזה לא משנה, ואת גם אמרנו שאפשר לתקן את זה, פשוט לפחות את הימים הראשונים להיות מאוד גדולים, ואז החל מה-M, מהשלב הלא בעייתי, אז זה יהיה לא בעייתי. אפשר, כמו כל משפט, להגיד החל מ-N מסוים, אבל בפועל אנחנו יכולים לדרוש, ולכן גם אנחנו דורשים שזה יעבוד לכל N. יש לזה שאלות נוספות, חברים. אז בואו ניקח את הטור שלנו, X בחזקת N, אבל לא נסתכל עליו בקטע שהוא מתכנס בו, מינוס אחד על אחד, זה נתכנס עוד, זה נסתכל עוד מעט, בואו נסתכל עליו בקטע נגיד מינוס חצי עד חצי. דוגמה נוספת, נתבונן בטור, N רץ מ-0, כך נובעים להתחיל הנדסים מ-0. עד אינסוף, x בחזקת n, בקטע מינוס חצי עד חצי. עכשיו, הטור עצמו, בוא נגיד עם המבחן שלנו, די קל להראות שהוא מתכנס במידה שווה. כן, אז במקרה הזה, x בחזקת n בערך מוחלט, מכיוון ש-x נמצא בין מינוס חצי לחצי, יותר קטן מחצי בחזקת n. שוב, קטן שווה, כן, זה מספיק לי. הערך המקסימלי פה של X זה חצי, או מינוס חצי, אם נסמים איך מוחלט זה לא משנה, ולכן הוא קטן שווה מ-1 חלקי 2 בחזקת N, לכל שוב X בקטע ולכל N, הטור של חצי בחזקת N מתכנס, ולכן לפי ויירשטרס, רושמים את זה, כן, הטור שלנו מתכנס במידה שווה. אולי כדאי שנייה שנעיר שני דברים, מתכנס במידה שווה א', אני מתכוון בקטע שעליו דיברתי, קטע אחר, לא יודע, 2 עד מינוס 2 עד 2, הוא בכלל לא מתכנס, כמו שאנחנו יודעים, אז קל וחומר שלו במידה שווה, ופה אני רוצה רק להדגיש, מתכנס במידה שווה, שלא נחשוב שהמשפט מדבר על זה, אז נדבר כמובן על זה. הטור הזה מתכנס במידה שווה. בתכלס, המשפט לא יכול להגיד לי מתי לא, נכון? כן. זה הדגשנו מלכתחיל, לפני שניסחתי אותו, זה כיוון אחד. אם אז, בניגוד לכל הדברים החמודים שלנו יום שלישי, על התנאים השקולים להתכנסות ממש של סדרות,
שהם תופסים גם פה, אם אני חושב על סדרת הסכומים החלקיים, המשפט הזה שאומר, בוא נהיה רציניים שנייה, ולא נחשוב באמת על סדרת הסכומים החלקיים, הוא רק כיוון אחד. רגע, אלעד, הראינו שהטור מתכנס רק בתחום שבחרנו, נכון? כלומר, לא בתחום... במידה שווה. גם אם אני יודע שהוא מתכנס בתחום אחר, אני לא יכול להגיד את זה מהמשפט הזה, כי זה לא מה שהמשפט אומר, נכון? לא. משפט יודע להגיד, שוב, אפשר לקחת בתחום, נגיד, מינוס שני שליש, על שני שליש, זה גם היה... לא, הכוונה, אני יורד לי שהוא מתכנס בתחום שאני בחרתי. כן. יש תורים, שוב, כמו הדוגמה הזאת, שלא משנה איזה תחום זה, כן, זה היה עובד. סינוס תמיד קטן מאחד. לעומתם במחברת יש תורים שמאוד חשוב להם איפה אנחנו מתכנסים, כן? ולכן, בשנייה אני רוצה להשתיק פה את זה, ולכן אקסל את המשפט, אנחנו צריכים לציין מהו הקטע. שתקו שנייה, שתיק פה. טוב, סבבה, חזרתי, שנייה, סגרתי פה את הדלת, כאילו, כן. אז שוב, באמת יש לנו תחום, כאילו, תורים שמתכנסים בקטעים מסוימים ותורים שמתכנסים תמיד, וככה גם לגלל להתכנסו מידה שווה. עכשיו, כמובן, הנקודות המעניינות, אמרתי, אני רוצה להשקיע זמן ולקווה שנשקיע אותו, נראה איך נתגלגל היום. בפינות האלה, של הנה תור שמתכנס פה, אבל לא במידה שווה, או תור שמתכנס במידה שווה, למרות שקשה לעשות עליו את לייבניץ, מסיבות אחרות, כן? כן חשוב, אני חושב חשוב לשים את הדגשים על השפיצים האלה, גם שחר בהרצאות שלו ראיתי שתדל לשים את הדגשים, ובשורה התחתונה התכנסו מידה שווה באמת דורשת עוד מיום שלישי שהגדרנו אותה על פונקציות, דורשת קטע. אלעד? כן. שאלה קטנה, הטור סיגמה של 1 חלקי 2 חזקת N זה מתכנס כי זה הרמוני? לא, מתכנס כי זה הנדסי, זה אחד מהטורים הבודדים שאנחנו כרגע יודעים לומר גם למה הם מתכנסים. 1 חלקי, 1 פחות חצי. כי זה כאילו חצי בחזקת N, אוקיי, בסדר, וואי, זה חומר סמסטר א', קצת חלוד אצלי, אוקיי. אז אני לא אוהב להגיד, תלמדו את הסמסטר שווה, כי אני לא באמת צריך לקבל 100 באינפי 2, באינפי 1, סליחה, כדי להצליח באינפי 2. אבל אין ספק שפה אנחנו נוגעים באמת בנושא של תורים באופן די רציף, כן, מגע די רציף עם תורים בהרצאות הקרובות, אז אם מישהו לא סגור על המבחנים הפשוטים וזה, עכשיו לא צריך לבוא להריב עם תורים מסובכים מדי. אבל כן, מנה, מבחן השורש, משהו שאולי כדאי לרענן, אז קחו איזה 10 דקות, תשלפו את הסיכום המתאים מהמודל ותסתכלו עליו, אבל לא צריך יותר מזה לדעתי לפחות. שאלות נוספות, נמשיך, חברים. אז שימו לב, אז הטור שלנו באמת מתכנס במידה שווה בתחום הזה, ולכן אפשר להשתמש במשפטים. כן, הטור הזה במידה שווה, ולכן המשפטים שציטטנו רלוונטיים. עכשיו אנחנו יכולים להוכיח שטור מתכנס במידה שווה. זה לא משפט מטורף, אם ורק אם הוכיח הכל עבר, אבל כן עוזר, כמו שתי הדוגמאות שעשינו פה. המשפטים שלנו רלוונטיים, למשל, מכיוון שהפונקציות x בחזקת n רציפות, אז גם הטור הוא פונקציה רציפה. אנחנו יודעים אני יודעים מה הפונקציה שהטור שווה לה, אז זה לא כזה מחדש לנו, אבל עדיין זה נחמד לראות שהמשפט עובד. ואנו יודעים שזו פונקציה רציפה גם בלי המשפט. אבל אם אני לא יודע למשל למה הטור מתכנס, הנה למשל הטור הזה, מדובר על פונקציות רציפות, סינוס של משהו, אני לא יודע מה הסכום שלו, אני לא יודע מה הפונקציה ששווה לטור, אבל אני כן עכשיו מהמשפט יכול להסיק עליה שהיא רציפה. כן, אז לעומת זאת, אם נעפיל, אם נשתמש במשפט הזה על הטור הזה, אנחנו יכולים להסיק שהטור הוא פונקציה רציפה, שוב, אנחנו לא יודעים מה היא. ואז המשפט כן מכיל בתוכו מידע חשוב, מידע שלא היה לנו עוד קודם.
הטור הגיאומטרי, אלא אני יודע למה הוא מתכנס, אני יכול לראות שזה פונקציה רציפה, אני לא צריך משפטים בשביל זה. המכנה לא מתאפס, משל. אבל הטור הזה שאני לא יודע למה הוא שווה, כי אני אקרא לו fx או משהו כזה, אני לא יודע למה fx שווה, אז עכשיו זה לא סופו, עכשיו אני יכול כן להסיק מידע, מידע עם בשר. אני יכול להסיק למשל שהפונקציה הזו היא רציפה. אני לא יודע מה היא, אני כן יודע שהיא רציפה. זה גם ידע שכדאי לעשות. אפשר לעשות על הדרך הביניים או איזה משהו כזה, כמובן שלא, אבל משפטים כן חשובים כשאנחנו לא יודעים למה שווים הסכומים. באופן דומה, כנ"ל גם מה שכבר עשינו היום בסוף השיעור בצהריים, עם הסיפור של האינטגרל. עכשיו שאנחנו יודעים שהטור מתכנס למידה שווה, אנחנו באמת יכולים לנמק מתמטית את האינטגרציה איבר איבר שביצענו. כן, אז באופן דומה, מכיוון שהטור מתכנס במידה שווה בסתם, בחרנו כדוגמה מינוס חצי עד חצי, אבל כל קטע אחר בתוך מינוס אחד עד אחד כנראה היה עובד. ברגע שמגיעים אל האחד, זה כבר לא מתכנס ממש, זה בעייתי יותר. בואו נדבר על הקצוות האלה והפינות האלה של המשפטים בהמשך. מכיוון שהטור מתכנס במידה שווה במינוס חצי עד חצי, חסר פה מילה בקטע. למה זה ברח לי המילה בקטע? אני לא יודע. גם פה המילה בקטע. והפונקציות רציפות, כולן. אפשר לבצע אינטגרציה איבר איבר. כמו שביצענו בשיעור הקודם, שהיה היום, מצחיק אותי שהיה שלושה שיעורים ביום אחד, אבל לא יכולנו לנמק למה מותר לעשות זאת. קיבלנו, אם עושים פה אינטגרציה איבר איבר, שוב הטור שלנו שווה לאחת חלקי אחת פחות, אז אם עושים אינטגרציה לשני הדברים, מצד אחד אינטגרל של הפונקציה זה מינוס לן, ערך מוכלל אתם יודעים כי אנחנו מקפידים על זה, פה אני גם ירד שאולי כל אלה שאני אסתיר להם, אפשר להסתיר להם, והאינטגרל של x בחזקת n אנחנו יודעים שזה x בחזקת n ועוד 1 בחזקת חלקי n ועוד 1, והצבנו פה למשל, לא זוכר בכלל הצבנו משהו, אבל ברגע שעשינו את זה למשל בקטע מינוס חצי עד חצי, הצבנו פה, חצי או משהו כזה, או בדוגמה של הנגזרת, שתכף גם נזכיר, וקיבלנו טור מספרים. אבל עכשיו אנחנו יודעים לנמק למה מותר לעשות את זה. יש את המשפט על אינטגרציה, שהוכחנו, דורש התכנסות במידה שווה, יש משפט על התכנסות במידה שווה, זה ויינשטראס, כבר נוכיח אותו, יכולים לעשות הכל באופן מנומק מתמטית, מההתחלה ועד הסוף. אני רוצה גם להזכיר את הדוגמה עם הנגזרות, שהיא אמרנו משפט מעט שונה, צריך להראות שטור הנגזרות מתכנס במידה שווה. לפני שנעשה את זה, יש שאלות על המשפטים האחרונים שאמרנו? אז מה אומר המשפט על הנגזרות? אז כדי לגזור איבר איבר, אנו צריכים להראות שטור הנגזרות מתכנס במידה שווה. אם כן, במקרה שלנו, שזה הטור בקטע הזה, נתיק את זה מפה, מה זה טור הנגזרות? טור הנגזרות הוא לגזור את זה, אין קופץ החוצה, לא משהו שלא עשינו היום, x, n כפול, סליחה, x בחזקת n פחות 1. רוצים להראות שהטור הזה מתכנס במידה שווה, בקטע שלנו. כן, אז אם כן, בקטע שלנו, שוב אני צריך להראות לפי ויירשטרס, שיש טור מספרים גדול יותר שמתכנס, אז זה שוב פעם קטן שווה מלהחליף את x בחצי, פשוט כי זה x הכי גדול בקטע. אז n כפול חצי בחזקת n מינוס 1, שזה כמובן אפשר לרשום ככה. כדי להסיק מוויירשטרס שהטור הזה מתכנס במידה שווה, אנחנו צריכים להראות שטור המספרים שגדול יותר ממנו הוא טור מתכנס. אז בואו נראה שהטור של המספרים האלו n חלקי 2 בחזקת n פחות 1 באמת מתכנס, וכאן הנה, צריכים קצת ידע בטורים, צריך להראות שטורים הם מתכנסים. זאת אומרת, זה לא טור מורכב במיוחד, אבל אם אנחנו, עשינו אינפי אחד, דיברנו על טורים, איזה היה, לפני כמה חודשים, באמת זה משהו שצריך טיפה להסיר ממנו חלודה.
פה, כמו שאמרתי לכם, אנחנו רואים חזקה, או שורש, או מנה, שניהם יעשו את העבודה. מה אתם אוהבים, שורש או מנה? שורש. שורש. בואו נעשה מנה. סתם, זה היה אותו דבר, מה שזורם לכם. למשל, בעזרת מבחן השורש. מבחן השורש אומר, בוא תעשה אח שלי היקר את הגבול של השורש העני של הערך המוחלט של האיבר של הטור. בוא נגיד שרוב הדברים פה קצת מיותרים, כי זה הכל חיובי, אז לא צריך באמת ערך מוחלט או משהו כזה. אז אם אנחנו טיפה משחקים עם חוקי חזקות, אנחנו בהחלט יכולים לרשום את הדבר הבא, n הולך לאין סוף של שורש n של n, 2 בחזקת n פחות 1 חלקי n, חוקי חזקות, כן, שורש n זה 1 חלקי n במעריך, שורש n של n, בנקר ברכב, אי שמה בתפר בין הרצאה 5 ל-6 בקורס הקודם, ראינו שזה הולך ל-1, והמעריך פה של 2 גם הולך ל-1, כי חזקה גבוהה וזה, אז יש פה 2 בחזקת 1, זה חצי. וואלה, חצי זה קטן מ-1, לכן לפי מבחן השורש, הטור הזה באמת מתכנס, לכן לפי וייר שטרס, הטור של הנגזרות מתכנס במידה שווה. לכן אפשר להשתמש במשפט על טור הנגזרות, לכן אפשר לגזור איבר איבר ולקבל באמת מה שקיבלנו מקודם, הנגזרת של 1 חלקי 1 פחות x, שזה 1 חלקי 1 פחות x בריבוע. עכשיו תראו שאני לא טועה כשאני גוזר, לפעמים אני עושה את זה מהר מדי, אני תפקידי לטעות, אתם תקפידכם לתקן אותי פחות או יותר, זה מערכת היחסים בינינו. הטור של הנגזרות זה זה. עכשיו זה משהו גם מנומק מתמטית, שוב מההתחלה ועד הסוף, המשפט של הנגזרות, האמת שאותו לא הוכחנו, אבל אמרנו כמה אפשר, גם הבאנו את רעיון ההוכחה מאוד דומה למשפט על האינטגרלים, איך מראים שטור מתכנס במידה שווה, המשפט המרכזי של ויירשטרס, הצגנו אותו עכשיו, ולכן אנחנו יודעים להגיד בפה מלא, שבאמת זה שווה לזה, בקטע שעליו הסתכלנו, בין מינוס חצי לחצי. אנחנו שוב, כמו שאמרתי, כשנדבר יותר לעומק על טורי חזקות שבוע הבא, אז כבר נדע להגיד בוודאות בדיוק מתי הם מתכנסים, מתי הם לא, בהתאם לטור המקורי שאיתו התחלנו. הרי הטור המקורי לא מתכנס רק במינוס חצי לחצי, מתכנס בין מינוס אחד לאחד. אבל כל הזהירות שלנו עם התכנסות מידה שווה שאנחנו צריכים אותה בשביל המשפטים, אמרנו אנחנו מצמצמים בשביל הדוגמה למינוס חצי עד חצי. ומה שעשינו גם זה הכפלנו בשיעור בצהריים את שני האגפים ב-X, כדי לקבל מעריך יותר נחמד של X בחזקת N, והצבנו חצי וקיבלנו טור מספרים חדש. עכשיו זה מנומק מתמטית מההתחלה ועד הסוף, עכשיו זה קיבל תעודת כשרות. אלעד? כן. אתה יכול להסביר, אתה אמרת שכדי לגזור איבר צריכים לראות שזה מתכנס ממש. טור הנגזרות, כן. אבל כבר עשית את זה, כבר הוכחת שהוא מתכנס ממש. לא, אז מה שאני אומר, הראינו שהטור המקורי מתכנס במידה שווה. נכון. זה מה שמספיק לרציפות ולאינטגרל. אבל הנגזרות, חרבתא, דיברנו על זה גם מהיום וביום שלישי, הן דורשות משהו יותר אקסקלוסיבי, הן רוצות שטור הנגזרות הוא זה שיתכנס במידה שווה. ולכן, אנחנו היו צריכים להראות בעוד פעם שעל טור הנגזרות שהוא מתכנס במידה שווה, והייתה פה אפילו יותר עבודה מהטור עצמו, כי הטור הזה כבר שגוזרים קופץ לו N, ואז כבר טור שהוא לא מתכנס באופן מיידי, כמו הנדסי שקיבלנו כמה שורות למעלה. כן, כמו איפה זה? איפה הוא? ברח לי. הנה, כמו זה, שהוא מתכנס מיידית, לכן ויירשטרס וכו וכו. פה הטור שקיבלנו גם דרש עבודה מצד עצמו. ולכן שוב, הנגזרות דורשות מאיתנו להראות שטור הנגזרות מתכנס במידה שווה, לא הטור עצמו, צריכים להיזהר, וכל משפט לבקש להראות שהתנאים שהוא דורש מתקיימים. אבל שוב, כמו שאמרתי, כשנעבור לטורי חזקות ונדבר רק עליהם, בלי סינוסים ובלגנים, רק x בחזקת n, אז המשפטים יהיו יותר חזקים. יאפשרו לנו לעבוד ביותר שטף, בלי להיזהר לבדוק דברים כל פעם, אבל כרגע המשפטים אומרים מה שהם אומרים, אנחנו צריכים בלית ברירה להסביר למה הדברים שהמשפטים מבקשים בתנאים אכן מתקיימים. למה השתמת ערך מוחלט במבחן הטור, במבחן השורש? זה הניסוח של מבחן השורש, לעשות שורש, אין לי של ערך מוחלט של
של הטור, של האיבר, ואז כאילו גם אם הטור לא, בטעות לא חיובי, הוא יודע להגיד אם הוא מתכנס או מתבדר, אבל במקרה שלנו זה בהחלט לא משנה, כי הכל חיובי. אלעד, כל הדברים האלו כאילו עובדים רק בקטע סגור, נכון? אם יש לנו קטע אחד פתוח, אז יכול להיות שהוא לא יהיה? תראה, לא דיברנו על במשפט קטע סגור, קטע פתוח. אם הייתי מסתכל פה על הפונקציה סכום של x בחזקת n, אבל בקטע פתוח מינוס חצי עד חצי, זה לא היה משנה משהו בהוכחה שלי. הקטע המעניין זה, בואו נסתכל על התחום שבו הטור מתכנס, מינוס 1 עד 1. בקטע הסגור כבר לא מתכנס, בקטע הפתוח הוא כן, האם יש גם התכנסות מידה שווה. זה משהו שמעניין שאפשר לבדוק. ואמרתי שרוצה ניגע בפינות האלה, מה קורה כשמסתכלים על כל תחום ההתכנסות וכיוצא בזה. אבל המשפט עצמו לא אכפת לו אם הקטע פתוח או סגור, או חצי פתוח, חצי סגור. כל עוד אני מוצא מספר חסמים כאלה, MN, שגדולים מה-FNX לכל X בקטע, והטור הזה של ה... הטור הזה של ה... MN, מספרים מתכנסים, טור מתכנס, לפי ויישטרס טור מתכנס מידה שווה. לאו דווקא קטע סגור, קטע פתוח. כאילו אני אומר את זה במקינת זה המעבר שעשית בקטע שלנו, הערך מוחלט גדול, ואז הצבת חצי. כאילו אם זה היה עכשיו קטע פתוח של מעבר לחצי, אז כאילו מה היינו עושים? שוב, קטע פתוח מאיפה עד לאיפה? תן לי דוגמה מספרית. מינוס חצי, ואז קטע פתוח של מצד שני. עד חצי? כן. אז אני אומר, זה עדיין תקף. הרי אם ה-X קטן מחצי או קטן שווה מחצי, זה לא מונע ממני, לא מונע ממני לומר את זה. גם אם X קטן ממש מחצי, זה עדיין תופס. X עדיין יהיה קטן מחצי, נכון? גם אם הקטע הוא פתוח. לא, הפוך. כאילו שהמינוס חצי זה הקטע הסגור. אז זה לא הבנתי, שוב. באיזה קטע אנחנו רוצים להסתכל? מינוס חצי זה הקטע הסגור, ואז הצד השני זה הקטע הפתוח. ואז כאילו... מינוס חצי סגור עד חצי פתוח, כן? כן, ואז כאילו אי אפשר להגיד שזה הטור הזה. למה אי אפשר להגיד שזה... למה זה עדיין תופס? אם X נמצא בין מינוס חצי לחצי? נכון, סליחה. שוב, הבעיה מתחילה כשהוא נמצא בקטע שכאילו החסם העליון כבר לא מתכנס, למשל במינוס 1 עד 1. בקטע הפתוח הטור הזה מתכנס. שאלה אם ממש, ואלה הפינות שאני רוצה להדגים כמה מהן, כן, לשאף את הפינות של המשפטים, מה עובד ומה פחות עובד. אבל ספציפית, המשפט עצמו לא אכפת לו קטע סגור, קטע פתוח. תכף אפשר להגיד יותר מזה. אם זה יתכנס בקטע הסגור, שהוא גדול יותר מהקטע הפתוח, יש שם יותר נקודות מהבחינה הזאת, אז בוודאי זה מתכנס גם בקטע הפתוח. אם זה מתכנס בקבוצה A, זה גם מתכנס בקבוצה שמוכלת בה. הרי הטענה היא טענה של לכל X. אם זה עובד לכל X בקבוצה גדולה, בטח בפרט שזה יעבוד לכל X בקבוצה קטנה יותר. קטע מעניין זה שמה שקורה כשכבר יושבים על הקצוות שם של ההתכנסות. אוקיי, הבנתי. שאלות נוספות על הדבר הזה, חברים. אלעד, יש לי קצת בלגן בסדר של מה שעשינו. אתה בהתחלה עשית מבחן האם, נכון? מבחן האם דורש מאיתנו למצוא טור מספרים גדול יותר שמתכנס. נכון. והוכחת את זה, מצאת. כן. ולפי זה אמרת שאנחנו יכולים לעשות את מה שעשית עם האינטגרלים, אינטגרציה איבר, נכון? כן, פה מקודם, כן. וזה מה שאנחנו יכולים להסיק מבחינת האינטגרל על הסדרה של הפונקציות, אבל אמרת שמבחינת הנגזרת אנחנו לא יכולים להסיק עדיין שום דבר, כי זה דורש תנאי אחר. מה התנאי? תנאי שטור הנגזרות יתכנס למידה שווה. לכן מה שעשינו פה זה להראות, כמובן לפי ויישטרס, שהוא כרגע המשפט הדי יחיד, להסביר למה טור מתכנס למידה שווה, הראינו שטור הנגזרות מתכנס למידה שווה. מצאנו טור גדול יותר שמתכנס. ופה שוב, הבעיה הייתה גם בלהראות שהטור הגדול יותר הזה הוא אכן מתכנס. זה כבר לא טור מיידי כמו הנדסי שהיה בדוגמה מלמעלה. זאת אומרת, איזשהו מבחנון קטן כדי להסביר את זה. אנחנו רוצים להראות שטור מסוים מתכנס. במשפטים על רציפות ואינטגרל, הטור עצמו. במשפטים על נגזרת, על טור הנגזרות. רוצים להראות שמתכנסים מידה שווה. ואת זה עושים לפי ויישטרס. תודה. יש
יש שאלות נוספות, חברים? אוקיי. בואו נתחיל, אולי דוגמה למשהו שלא מתכנס במידה שווה. אז כמובן אפשר לתת דוגמה לטור שלא מתכנס. טור שלא מתכנס, גם לא מתכנס במידה שווה, משל, כן? אבל זה לא מעניין. בואו ניתן דוגמה לטור שאנחנו יודעים שהוא מתכנס, פשוט לא מתכנס במידה שווה, והאמת שלא צריך להיות רחוק, קחו את הטור שלנו. הטור שלנו, x בחזקת n, בקטע מינוס 1 עד 1 הפתוח, בואו נסביר למה ומדוע, הטור הזה כבר לא מתכנס במידה שווה. שימו לב שמשפט לייבניץ הוא רק כיוון אחד. אם קורה כך וכך, אז מתכנס במידה שווה. אי אפשר להשתמש בלייבניץ, כמו שגם הערנו לפני המשפט וגם העירו תוך כדי, אי אפשר להשתמש בלייבניץ כדי להראות שטור לא מתכנס במידה שווה. אלא אתה מתכוון ואיירשטרס? כן. אי אפשר להשתמש בו, שאני חוזר מטה למשפט, אבל עם השם הנכון של הבן אדם, אי אפשר להשתמש בוויירשטרס כדי להראות שהטור מתכנס ב... לא מתכנס במידה שווה, הוא עובד רק כיוון אחד. לכן מה שאני רוצה לעשות, א', דוגמה לטור שלא מתכנס במידה שווה, ב', דוגמה לטור שמתכנס במידה שווה, אבל אולי וויירשטרס פחות עובד איתו, אפשר לעשות דוגמה כזאת, וג', להציג אמרנו עוד דברים, ועוד דוגמאות ככה, טיפה לחדד יותר את הסיפור הזה שטורי פונקציה, מתי כן, מתי לא, מתי למה לא. אז לפני שנעשה עוד דוגמה, יש בכל זאת שאלות נוספות, חברים. טוב, קושנות זה בעברית. אז דוגמה לטור שלא מתכנס במידה שווה. עכשיו כמובן שאפשר לתת דוגמה לטור שבכלל לא מתכנס, אבל זה לא מעניין. בואו נסתכל על הטור הבא. כן, הטור התמים למראה שלנו, לא צריך ללכת רחוק. נתבונן בטור הגנדסי שלנו, בתחום המלא, כן, גרסת הבמאי, בין מינוס אחד עד אחד, בואו נשמע את זה בנפרד, בתחום ההנדסי, בקטע מינוס אחת עד אחת. שוב, אני מה להסתכל בקטע הסגור הזה, כי בקטע הסגור הוא בכלל לא מתכנס. קטע פתוח הוא עדיין מתכנס, אבל בואו נראה שלא במידה שווה. אי אפשר, הדגשנו, נשמע את זה גם פה, אי אפשר להראות שטור לא מתכנס במידה שווה בעזרת ויירשטרס. המשפט הוא חד כיווני. במקרה שלנו אנחנו נאלץ להשתמש בהגדרה, בסדר? אז נאלץ במרכאות להשתמש בהגדרה של התכנסות במידה שווה של טור עם הססך, אבל בואו לא נעשה את זה עם אפסילון, אפשר עם אפסילון, בואו נעשה את זה עם ה-DN, בסדר? עם הססך נראה ש-DN שהוא הסופרימום, בואו נוריד את זה שנייה למטה שהאינדקסים יצאו יותר יפים קצת, DN שהוא הסופרימום בקטע שלנו, כלומר במינוס אחת לאחת, של הטור פחות סדרת הסכומים החלקיים לא שואף לאפס. זה הטור, זה כאילו הפונקציה, F אפשר לקרוא לו, או S אם בא לכם, יעני סכום, והסדרת הסכומים החלקיים זה עד איזשהו N גדול. אין כרגע מנוס. תכף אולי נגיד מה אפשר עוד בכל זאת להסביר למה הטור לא מתכנס במידה שווה, גם הדברים דומים שאמרנו לגבי פונקציות, אבל המשפט שוב ויירשטרס אומר רק מתי כן. אם התנאים לא עובדים, הוא לא אומר שלא. רוצים להסביר למה הדבר הזה לא הולך לאפס. רגע, אני שומע את זה שוב, הוא בן אדם, לא, אוי נו, לא, הולך לאפס. הרי שהסופרימום של ההפרש בין הפונקציה לבין הסדרה ששואפת אליה, פה הפונקציה והסדרה לא עלינו, שניהם סכומים, מה לעשות, נעבוד קשה, נצליח, צריך להראות שהסופרימום של זה לא שואף לאפס. אז בא למה שווים הסכומים האלה, אנחנו יודעים. אנחנו יודעים, סכום של סדרה הנדסית, זה לימדו אותנו בבית ספר, אז בואו נזכיר מה לימדו אותנו, כמובן שרוב הדברים ראינו גם בקורס הזה עכשיו וגם בקורס הקודם. אז DN שלנו
זה הסופרימום הבא. בוא נמחק את כל מה שלא צריך. הטור האינסטופי זה 1 חלקי 1 פחות x. מסכימים. הטור הזה, זה לא טור בעצם, אני מדייק בלשוני, זה סכום סופי, סכום של סדרה הנדסית. אני רושם ישר את הנוסחה, דיברנו עליה בבית הספר, גם מי שהיה אולי בטעות ב3 רואים את הנוסחה הזאת, אבל כמובן שמי זוכר מה בבית ספר, דיברנו עליה גם בקורס הקודם, זה היה יותר קרוב כרונולוגית, אני מניח, אבל אני לא יודע כמה אנחנו זוכרים מהקורס הקודם, אבל בואו לא ניכנס לעומק, בואו נרשום ישר את הנוסחה, זה x בחזקת n ועוד 1, חלקי 1 פחות x, יודעים מה מבחינת דיוק, סימונים, אז תכלס n מסמן לי את האינדקס שרץ בטור, n גדול זה כאילו האינדקס של הסך, יש לי את s1, s2, s3, הסך משתנה לפי n גדול, אז עדי צריך להיות פה תכלס n גדול. אם אנחנו חושבים על זה לעומק, רוצים לדייק בסימונים, צריך שיהיה פה n גדול. שוב, זה נוסחה של סכום של סדרה הנדסית, מי שמכיר מכיר מה שנקרא, אבל דיברנו על זה גם בקורס הקודם מתישהו, הסברנו למה זה ככה, בואו נגיד זה לא הדבר הכי מסובך שצרנו להסביר, אבל אם מישהו לא זוכר אז לא נורא, יכול להתרענן אחרי זה. הכי מרענן שיש, נכון לקרוא סיכומים באינפי ירד? אלעד? אני אצל פרסומת של קוקולה. כן. אתה יכול להסביר רק בקצרה מה זה כאילו מה זה המינוס סיגמה עם העין הגדולה? זה הקטע שהוא פחות F של X, נכון? זה כאילו ה-F של X. זה ה-F של X? כן, זה כאילו הפונקציה הגבולית, וזה ה-Fn של X, הסדרה ששואפת אליה. אצלנו, לצערנו, מדובר בטור, אז הסדרה ששואפת היא הססך, נכון? סדרת הסכומים החלקיים, הסכומים שמגיעים עד איזשהו n גדול. זה בעצם כאילו ה-Fn שמדובר בסדרה, וזה ה-F, הפונקציה הגבולית. אבל המשוואה זה לא Fn פחות ה-F? לא, זה ערך מוחלט, זה לא כזה משנה. אוקיי. ואיך אתה יודע כאילו שזה ה-F שלך? לא הבנתי כאילו... אז שוב, Fn אצלנו בראש מדברת על הסדרה, F מדברת על הגבול שלה. זה הסימונים שלנו משבוע שעבר עוד. עכשיו, במקרה הזה, מה הסדרה ומה הגבול? הגבול הוא הטור, והסדרה ששואפת אל הטור היא סדרת הסכומים החלקיים. זו הסדרה וזו הפונקציה הגבולית, הגבול של הסדרה. אז שוב, בראש שלי אני מסמן את הסדרה ב-Fn ואת הגבול שלה ב-F. אז זה בעצם הסופרימום שאני צריך לסכה עליו לפי המשפט שראינו שלשום. הערך המוחלט של Fn פחות F, שוב, F פחות Fn, שמדובר בערך מוחלט, לא משנה איך חושבים את ההפרש. במקרה שלנו, שוב, זה לא F ו-Fn חמודות, זה משהו יותר כבד. זה הטור וסדרת הסכומים החלקיים. אפשר אם, לא יודע אם זה דחוף, אבל אפשר אם רוצים לסמן כמו שסימנו בקורס הקודם. בואו נקרא לזה Sn, ושוב, זה פונקציה, זה Sn של X, ולטור עצמו נקרא S או משהו כזה. או אפילו F אם בא לכם. ואז אם אפילו F, אם כי אני כבר זז כבר. Fnx ו-Fx. אנחנו יודעים לפי ההגדרה של התקצות של טור, ש-Fnx היא סדרה של פונקציות ששואפת ל-Fx. הססך. כל מה שאומר. מה שרשום פה זה Fnx פחות Fx, וזה בעצם ה-DN שלנו, מיום שלישי. ילד, כל מה שאמרת עכשיו זה לפי ההגדרה של התכנסות נקודתית, נכון? מה, שאיפה של הססך וזה, כן. אז שוב, אם רוצים אפשר לחשוב על זה ככה, אבל לא נראה לי שאנחנו חייבים באמת... לסמן את זה מפורשות. הסופרימום, אפשר לסדר אותו, למה זה אותו מכנה. מה נשאר אבל במונה? 1 פחות 1 זה מתבטל. תכלס נשאר לנו ה-x בחזקת n ועוד 1, נכון? מוריי ורבותיי, מה הסופרימום של זה? מה אומרים? אני אגיד למי ידע. אחד. מה הסופרימום של זה? אז x, ככל ש-x גדל, הוא מתקרב ל-1. המונה נמצא בין 1 ל-0, או מינוס 1 ל-1, אבל לאן המכנה מתקרב כש-x מתקרב ל-1? סמן רק את המכנה לא מצליח. קשה לסמן פה דברים. לאן המכנה מתקרב כש-x מתקרב ל-1? ל-0. אז לאן הביטוי מתקרב? אין סוף. הפונקציה הזאת פה בפנים? היא לא חסומה, כאילו, כשמתקרבים לאחת, היא הולכת לאינסוף. אז זה לא רק שהחסמים לא שואפים לאפס, הסופרימומים, ואפילו זה לא שהם שואפים לאינסוף. כל סופרימום בעצמו הוא אינסוף.
בכלל לא פונקציה חסומה. ההפרש בין הססך לבין הטור עצמו. כן, זה לאפס, בוא נגיד, כל סופרימום, כן, הפונקציות בכלל לא חסומות. בטח שהסופרימום שלהם, חסמים העליונים D, לא שואפים לאפס. לכן, ההתכנסות בוודאי שאיננה במידה שווה. כי ה-DN, כמו שדיברנו באריכות יום שלישי וגם הזכרנו היום בצהריים, זה אם ורק אם. טור, או הסדרה, או whatever, טור זה גם סדרה של סכומים חלקיים, מתכנס במידה שווה, אם ורק אם ה-DN הזה שואף לאפס. ה-DN הזה, שוב, לא רק שהוא לא שואף לאפס, והוא אפילו לא שואף לאינסוף, הוא כל גורה שאפשר, הם לא קיימים בכלל. כל אחד ואחד מהחסומים האלה הוא אינסוף, הפונקציה לא חסומה בכלל. לא משנה מה, אין כאילו. קרבו עם X לאחת, המונה התקרב לאחד, המחנה התקרב לאפס. פונקציה שואפת לאינסוף. אז הוא, באיזשהו מובן, הוא מאוד לא מתכנס במידה שווה. כמובן שאין דרגות בזה. גם אם זה היה שואף לעשירית, זה עדיין לא היה מתכנס במידה שווה. כל עוד זה לא אפס. אבל זה משהו כאילו המקרה הכי גרוע. ואם אנחנו רוצים, שוב, כרגע להסביר למה טור לא מתכנס, זו פחות או יותר, אתם נסביר למה פחות או יותר, ולא בדיוק, הדרך היחידה. ממש הלכת עם ההגדרה, וההגדרה עם ססך זה לא נעים. שוב, אנחנו לא מתכנסים לחשב ססך של יותר מדי דברים, חוץ מטור הנדסי או טור טלסקופי. אבל אם הדוגמה מספיק פשוטה, כמו פה, בהחלט אפשר להדגים אותה. בהחלט אפשר להסביר למה הטור לא מתכנס במידה שווה. יש על זה שאלות, חברים? אלעד? כן. אולי אני צריך לחזור על החומר של הרצאה 11 בשביל שזה יסגר לי, אבל אני עדיין לא כך הבנתי את מה שעשית פה עם ה-FX פחות ה-FNX. כאילו לא הבנתי איך חילקת את זה. קיבל, הטור ההנדסי שלך זה מה שכאילו רשמת למעלה, X בחזקת N. זה ה-F של NX שלך, לא? לא, FN זה FN זה הסדרה ששואפת ל-F, נכון? אז עוד שנייה את הטור. בסימונים שלנו עוד משבוע שעבר, FN זו הסדרה ששואפת ל-F. נכון. במילים אחרות, F הוא הגבול של הסדרה FN. עכשיו, מה קורה בטורים? בטורים הסדרה היא סדרת הסכומים החלקיים, והגבול זה הטור. לכן, אם אני חושב שוב על FN כעל הסדרה ועל F כעל הגבול, כשאנחנו מכילים את זה על טורים, FN זה סכום חלקי, סדרת סכום החלקי, מה שאני מסמן עכשיו בתחילת, ו-F זה הטור, זה הגבול. הבנתי. אז בטורים תמיד ה-FX זה יהיה תמיד הטור עצמו, וה-FN אני צריך תמיד לשים את ה-N למעלה מעל הסיגמה, כי אני לא יודע כמה איברים יש בסדרה הזאת. זה הססח, כן. וכמו שהדגשנו, אנחנו נשתדל להימנע עד כמה שאפשר מהעבודה עם הססך. נגיד במשפט, משפט ויירשטרס מאפשר לי לא להראות שזה כן שואף לאפס והיה מתכנס במידה שווה. הוא מראה שאם יש טור מספרים גדול יותר וכו וכו. אבל כרגע, שוב, כמו שזמרנו, כדי להראות שמשהו לא מתכנס במידה שווה, ויירשטרס לא רלוונטי, כי הוא רק חד-כיווני, הוא מראה מה קורה אם כן. אז צריך ללכת בלית ברירה לפי ההגדרה פה. תודה רבה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אוקיי. יש שאלה עליו? כן. כאילו הבנתי למה אתה קובע ישר ש-DN זה אינסוף. אני צריך להראות אבל לכמה מקרים באופן כללי, או במצב כזה מספיק להראות ישר? שוב, תראה, אם הייתי רוצה לנמק, אז הייתי אומר איזשהו משפט, כאילו הייתי מניח את זה ישר בממש אינסוף, אבל הייתי אומר לא משנה לכל N כאילו. לא, אבל גם זה ל-X'ים שונים. מה הכוונה X'ים שונים? סופרימום, סופרימום, אני מסתכל על כל ה-X'ים בקטע, לוקח את מי שנותן לי הכי גדול. כן. אני מחפש אקטיבית כאילו את הכי גדול. כן, כן. אז הייתי אומר, תראה, כאשר X שואף לאחת, המונה שואף לאחת, בעוד שהמכנה שואף לאפס, יודעים שהגבול הזה הוא אינסופי. לכן הפונקציה לא חסומה. טוב. כלומר, הייתי אומר את זה במבחן, לנמק, לא הייתי מקצר, אבל מעבר לזה לא צריך יותר מדי. יש על זה שאלות נוספות, חברים? שאלה צפית כדי לסבר את האוזן. כשעבדנו עם סדרה של פונקציה, אז היינו צריכים לחפש את הפונקציה הגבולית בעצמנו. במקרה הזה, אנחנו עובדים עם טורים, תמיד יש לנו אותה. כי זה תמיד הטור עצמו. אוקיי, אבל השאלה היא מה זה יש לנו אותה.
כי בטור הגיאומטרי אנחנו יודעים להציג אותו כפונקציה, אנחנו יודעים מהי הפונקציה שהוא שווה לה בלי סיגמה, כביטוי נטו של X. בטורים בכללי זה לא בהכרח יקרה, נכון? למשל הטור הנחמד הזה, נחמד כי הוא מתכנס למידה שווה והוא פונקציה רציפה, כמו שאמר, אנחנו לא יודעים באמת מהי הפונקציה, כמו שאנחנו יודעים להגיד על הטור הגיאומטרי. מעבר לסימון הזה, אני לא יודע מהי FX. כן, אז אתה מוצא את FX. אז כמו שאמרתי, בטורים בדרך כלל זה קשה, אנחנו לא עושים את זה. כשנתמקד בטורי חזקות, אז השאלה למה הטור מתכנס ולא רק האם, הופכת להיות רלוונטית. אבל שימו לב, כמו שקורה הרבה מתמטיקה, זה שאנחנו לא יודעים בדיוק על מה אנחנו מדברים, לא אומר שאי אפשר להגיד עליו בכלל דברים. למשל, הטור הזה, שהוא אמנם פונקציה רציפה, הוא לא פונקציה אלמנטרית, כן, אני לא יודע להגיד, נציב X, מה נקבל? זה לא יהיה בחזקת X, או משהו כזה. זה לא אחד חלקי אחד פחות X מהטור הגיאומטרי, אבל עדיין, הוא פונקציה. ולמשל, אני יודע לפי המשפטים שלי שהוא פונקציה גם רציפה. אם הייתי רוצה לנסח איזשהו תרגיל מעצבן כזה, על תרוש שהטור הזה, מתי שהוא עובר באפס, משהו מערך הביניים, הייתי יכול, כי הפונקציה היא רציפה. ממש הייתי רוצה להשקיע, אני לא רוצה, כן, אבל... ואפשר להשיג דברים נוספים, על אינטגרביליות ועל גזירות, אם התנאים הרלוונטיים מתקיימים. אנחנו יודעים להגיד על הפונקציה הזאת לא מעט דברים, בהתאם למשפטים שלנו, גם אם אנחנו לא יודעים למצוא אותה בצורה אלמנטרית, כמו שאנחנו יודעים למצוא את הפונקציה שמתארת את הטור הגיאומטרי. ולכן, גם אם אני לא יודע להפוך את הטור שלי לאיזושהי פונקציה אלמנטרית מפורשת, הנה ביטוי של X תעבוד איתו בלי סיגמה, אני עדיין מתייחס אליו כאל פונקציה, ויודע להגיד עליה, כמובן כתוב במשפטים שלנו, לא מעט דברים. יש איזה שאלות נוספות, חברים? תראו, דבר נוסף, דוגמה נוספת שאני רוצה להצטי לתת, זה טור שמתכנס במידה שווה, אבל ויינשטרס פחות עוזר, כן? אז דוגמה לטור שמתכנס במידה שווה, אבל ויינשטרס לא עוזר. אז האמת שבפשטות, יש לנו גם לטור דוגמאות יותר מתקדמות, אני חושב שגם שחר דיבר על זה בהרצאה שלו, אני פשוט לא יודע אם בא לי להיכנס בזה. כמה שהוא אמר לי, הוא פשוט כותב את ההרצאה לפני, אז הוא יכול לכתוב הרבה, מבינים, ואז הוא רק מקריא, ויותר נותן להם דוגמאות, הוא הסביר לי מה הוא עושה, הוא השקיע הרבה בקורס, הוא כאילו כתב הכל מראש, ואז כאילו את ההרצאה הוא מנצל בעיקר על ההסברים האינטואיטיביים וציורים וזה, אם היה לי זמן כזה אולי אנחנו עושים את זה גם, אבל אני חושב שקריאה מסיכום תוך כדי, אני הייתי בבית ריכוז, כן, אז אני זה שאמור להקריא, אז אני חושב שעדיף שאנחנו חושבים את זה ככה, גם אנחנו מספיקים בכל זאת טיפה פחות למה שהוא מספיק. אז בפשטות, אני רוצה להתמקד בדוגמה פשוטה, בואו ניקח טור מספרים שמתכנס, וכששמים עליו ערך מוחלט, הוא כבר לא מתכנס. אז בואו ניקח, נתבונן בטור מספרים מתכנס, שלא מתכנס בהחלט. למשל, הדוגמה הקלאסית ביותר, טור רץ נגיד מאחת או מאפס, לא משנה, עד אינסוף, של מינוס אחת, בחזקת n חלקי n. תגידו לי, אלעד, זה לא טור של פונקציות. אני אגיד לכם, זה כן טור של פונקציות. פשוט פונקציות קבועות. f של 1 זה כל הזמן מינוס 1. f של 2 זה כל הזמן חצי. f של 3 זה כל הזמן מינוס שליש. וכן הלאה. כן, זה טור פונקציות. אפשר לחשוב עליו. כעל טור פונקציות. פשוט הפונקציות הן קבועות. מחברים פה את f של 1, שזה להציב ב-n1, ואז מקבלים מינוס 1, f של 2 זה להציב ב-n2 זה חצי, ואיך היוצא בזה? באופן כללי, f של nx זה מינוס 1 בחזקת n חלקי n, פונקציה קבועה, זה אחלה פונקציה, רציפה, גזירה, מה שלא נרצה היא עושה, אבל זה בפרט פונקציה. זה ש-x לא רשום, לא אומר שזה לא פונקציה. זה אומר שזה פונקציה קצת טיפשית, ואני מסכים. לא מפחידה מדי. ולא עם בשר, אבל זה לא אומר שזה לא פונקציה. אז טור המספרים הנחמד הזה מתכנס. אז אנחנו מכירים ממבחן לייבניץ. מינוס 1 בחזקת n כפול משהו שמונוטון יורד לאפס, על אוטומט, אז טור מתכנס, במקרה פרטי של מבחן דיריכלה, המפחיד יותר זה עם הסינוסים שראינו בשלבוס הקודם. עכשיו, בואו נסביר למה הטור הזה מתכנס במידה שווה. אז מצד אחד, הטור באמת מתכנס במידה שווה.
שימו לב שאמרנו מפורשות בדוגמה, שוויירשטרס לא יעזור, אז אנחנו נאלץ עוד פעם לחטט רגלינו אל ההגדרה שלנו, אבל הפעם לא נראה לי שצריך אפילו לחשב את הסכום, למרות שאפשר לדעת מה הסכום הזה, לא זוכר אם הערנו את זה בקורס הקודם, בקורס הזה נדע לחשב אותו, אני אקח עוד זמן, תדאגו, שבוע הבא כנראה, עוד שבועיים, נראה איך נגלגל. הטור הזה באמת... לנשטיים, כן, למה לא? כן מאוד, אבל... שבוע הבא יש רק הרצאה אחת, כי יש איסור חג שבועות, משהו כזה, אז אנחנו עדיין בשירותים, כל המאכלי חלב, אז אין לימודים, לא? באוניברסיטה יש לה חופשים מאוד מוזרים. הפסדתם לימודים ביום ירושלים? לנו לא היה שיעור ראשית בירושלים, אבל יש חופש ביום הזה, מסתבר. לא שאני נגד, כן? לפעמים זה טיפה מוגזם, כאילו, זה לא שאנחנו יוצאים להרבה חופש. פשוט הסמסטר יוצא נורא ארוך בתמורה. מתחילים בתחילת מרץ, מסיימים מתי? בתחילת יולי, משהו כזה, סוף סוף יוני. כן, הסמסטר יכול להיות קצר יותר, אם החופשים יהיו קצרים יותר. אבל אני לא יודע, ככה אוהבים למרוח דברים, זה לא... משהו מקובל בבר אילן, בסדר, המריחות האלה. הטור שלנו מתכנס במידה שווה. בואו נראה זאת לפי ההגדרה, אבל לא באמת לפי ההגדרה, אלא לפי DN, בסדר? לא עם האפסילון, לא שבכלל עם האפסילון, זה לא כזה טריפי. אז מה זה ה-DN? זה הסופרימום, לא אמרתי אפילו באיזה קטע. באיזשהו קטע I, בסדר? זה קטע I כלשהו. בגלל שהטור קבוע, זה מאוד לא משנה איזה קטע זה. לכל קטע הוא נראה אותו דבר, הוא בכלל תלוי ב-X. מצד אחד הטור מסמידה שווה, אז הסופרימום בקטע של הטור פחות הססך בוא נגיד שאפשר לרשום שזה, הרי מה קורה כשמחסרים מהטור את הססך? כל האיברים מאחד עד N פחות כל האיברים מאחד, סליחה, כל האיברים מאחד עד אינסוף פחות כל האיברים מאחד עד איזשהו N. עם איזה איברים תכלס נשארים? עם האיברים מ-N ועוד 1 ועד אינסוף. תכלס זה מה שסוכמים. אז ברשותכם, כמובן כן, בואו אני אזכיר לכם מה אנחנו, עוד לפני התזכורת, סליחה. סופרימום זה מאוד נחמד, אבל סופרימום עובר על כל ה-X'ים ושואל באיזה X מקבלים את הערך הכי גדול. זה לא תלוי ב-X, הפונקציה הזאת, אז אפשר לוותר על הסופרימום. יכולנו לעשות את זה כבר בשלב הזה, אבל בואו נעשה שלב. וקיבלנו את הדבר הזה. זה ה-DN שלנו, שוב, רוצים לדייק, אז תכלס DN גדול, כי N קטנה כבר משמשת למשהו אחר, תראה את האינדקס של הטור. דיברנו בקורס הקודם על הסיפור הזה, על מה שקורה כשמחסרים מהטור מספר סופי של איברים, קראנו לזה זנב הטור, או השארית גם. זה אז בא הקורס הקודם, קראנו לדבר הזה זנב הטור, השארית גם, וסימנו את זה גם ב-R, אם אתם זוכרים, יעני remainder או residue, שמלא שמילים לשארית מתחילות ב-R מסתבר. מה אמרנו, מי זוכר, מי לא, זה כמו שנזכיר, לא חייבים לזכור את זה, מה אמרנו על השארית של טור מתכנס? לאן היא שואפת? מישהו זוכר? משהו מהעבר הראשון, לא? משהו כזה? יפה, קודם כל אומרים פה יפה מאוד, אמרנו שהשארית תמיד קטנה מהעבר האחרון שחישבנו, כי אני רק עושה פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, הדברים הולכים וקטנים, אז תמיד השארית קטנה מהעבר שהורדנו, RN היא קטנה שווה מ-AN, יפה מאוד, הוא גם מדבר על זה. כשנדבר על טורי חזקות, זה יהיה נקודה משמעותית, אבל כרגע אני רוצה משהו אפילו יותר פשוט. אם הטור מתכנס, אז ככל שמסתכלים על האיברים קדימה במרכאות, במעלה הטור, הם יותר ויותר קטנים. אם טור מתכנס, השארית שלו, הזנב, שואף לאפס. מכיוון שהטור מתכנס, הזנב שואף לאפס, זה פשוט עניין של גבול. אם אתם עושים גבול לדבר הזה, שזה הזנב, אז זה, טור הסכום החלקי, שואף לזה. אז זה משהו פחות עצמו, זה אפס. בואו נרשום את זה. הזנב שואף לאפס. מה זה RN? זה הדבר הזה. שוב, אל תשכחו שזה מספר קבוע.
מה המספר הזה? אז אמרו יפה, זכו כל הכבוד, זה לאן 2, מי שלא זכר לא קרה כלום, נדבר על זה כמובן בהמשך. ועכשיו כשעושים לזה גבול, לוחצים על פייג'אב זה קופץ למעלה, אם חוזרים למטה וגם יורדים טיפה לכל אנשי הצ'אט מסתיר לי, עושים לזה גבול, אז פשוט מקבלים את הטור פחות עצמו, וזה אפס. אני אגיד, זה לא המשפט הכי קשה, יצאנו להוכיח, אבל זה גם מה שדיברנו עליו בעבר, ולכן זה לא מובן מאליו שאנחנו זוכרים. השארית הזאת, הזנב, שואפת לאפס, היא לכך ובהתאם, ה-DN שואף לאפס, כי ה-DN זה השארית פשוט בערך מוחלט, אז מכיוון ש-DN זה RN בערך מוחלט, גם DN שואף לאפס, וההתכנסות היא אכן במידה שווה. עכשיו זה יעבוד כמו שאתם רואים, כמו שאתם מבחינים, לכל טור מתכנס. זה לא חשוב למינוס אחד בחזקת N הזה. כל טור מתכנס, השארית שלו, הזנב, שואף לאפס, והשארית היא ה-DN. כמובן שהטור אמור להיות קבוע, ואז הסופרימום לא עושה כלום. הטור לא קבוע, כמו ה-X בחזקת N למעלה, הסופרימום יצר בעיות, הסופרימום היה אינסוף בכלל. אבל כל מה שאני בא להגיד עכשיו, בעצם השורה התחתונה, תכלס, נשים לב שכל טור קבוע מתכנס במידה שווה, אם אני חושב עליו כעל טור של פונקציות. זה לא רק הטור הנחמד הזה. בכל טור מספרים, מסקנה מהקורס הקודם שגם רשומה פה תכלס, הזנב הזה שואף לאפס, בכל טור מספרים DN יהיה הזנב בערך מוחלט, ולכן הוא גם ישאף לאפס ולכן ההתכנסות יהיה במידה שווה. ספציפית אבל רציתי את הטור הזה כדי להראות שוויינשטרס לא עוזר. כמובן היה טור קבוע, מה זה אומר? מה זה? מה זאת אומרת טור קבוע? טור מספרים, זה הכוונה שלי. כלומר, טור, לא טור של פונקציות קבועות. דייק יותר. כאילו אם הוא מתכנס, אז הוא מתכנס במידה שווה. כן, בטור מספרים אין בעצם הבדל בין הדברים. הבעיה מתחילה כשיש X, ואז הסופרימום מהווה משקל בפתרון. אלעד, אתה יכול להסביר שוב את הקטע הזה עם הזנב? זה לא... איבדתי אותך מהרגע שתחלת לדבר על RN. שוב, אנחנו מסמנים במה שנשאר מהטור, החל משלב מסוים, כלומר החל מה-N ועוד אחד, את הזנב או השארית, קוראים לזה RN. עכשיו, מה שאנחנו באים להגיד זה שכשהטור מתכנס, הזנב מתכנס לאפס. תכף גם אפשר לחשוב על זה קהלים ורקים. למה? אז בשורה הזאת רשמנו את זה. למה? מה זה הזנב? זה כל הטור, שזה מספר קבוע. פה לדוגמה גם ספציפית אמרו לנו יפה גם מה המספר הזה, אמרו שזה לאן 2. כל הטור הזה הוא מספר קבוע, לכן כשעושים לו גבול הוא לא שואף לכלום. והסכום החלקי, כשעושים לו גבול, לאן הוא שואף? לטור. אז כשעושים לזנב, שהוא ההפרש הזה, גבול, מקבלים הפרש של הטור פחות עצמו, שזה אפס. מכיוון שהטור מתכנס, הזנב שואף לאפס. אבל הזנב שלך הזה... זה המשוואה שהייתה לך. זה הזנב, נכון? אבל זה copy-paste מה שכאילו התחלת ממנו, מהסופרימום כאילו. נכון? במקרה של טור קבוע, הסופרימום, כמו שאמרנו עכשיו, ה-DN הזה, סליחה, הוא הסופרימום של הזנב, כמובן בערך מוחלט, כי יש בהגדרה שלו ערך מוחלט. אם הטור מתכנס, אז הזנב מתכנס לאפס, כמו שהסברנו פה, ולכן גם ה-DN מתכנס לאפס, ולכן, כמו שאמרנו בשורה התחתונה, כל טור מספרים, אם אני חושב עליו כעל טור פונקציות, פשוט שהפונקציות נקבועות, כמו פה, הוא יתכנס בידה שווה. ה-DN שלו יישף לאפס, כי ה-DN שלו זה הזנב. תודה. אלעד, יש לי שאלה קטנה. אמרת שזה לא שהטור עם האינסוף שואף לססח? כאילו, למה אמרת את זה הפוך? מה אמרתי? עוד פעם? אמרת שהטור עם ה-N הגדול שואף לזה של האינסוף, זה לא הפוך? לא, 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 זה ככה, אמרתי טוב. אני צריך, אני עושה לעצמי, אתם עושים לי דיבאגינג, לא פעמים אתם צודקים, אבל זה הסדרה, זה הסדרה. זה הססך, נכון? זה סכום חלקי, זה הסדרה ששואפת אל הגבול, שהגבול הוא הטור. אז שוב, כן? לא, אני כאילו, אני... טוב, אז אולי אני זכרתי נוח... כאילו, אני זכרתי שהטור שואף לססך, לגבול של הססך. הטור שווה לגבול של הססך. הטור זה הגבול של הססך. הססך זה סכום עד N, ואז עושים N לאנס, שואפים, משאיפים אותו לאנסוף,
מקבלים את הגבול, שזה הטור, הסכום עד אינסוף. אז אוקיי, אז אי אפשר לטעון שבגלל זה זה שווה אפס? כאילו זה טור לייבניץ, לא? מה שווה אפס? ה-DN. ה-DN שואף לאפס. זה מה שהסברנו פה. אני לא יודע אם הוא שווה לאפס, הרי זו הסדרה וזה הגבול, נכון? אוקיי, סבבה. לא, בסדר, נראה לי הבנתי. כאילו, לא, נגיד ניקח דוגמה, נגיד זה 1 חלקי N, אז זה יהיה 0. אז ה-DN יהיה גם 1 חלקי N, הוא לא יהיה 0, הוא ישאף ל-0. עכשיו, ברגע שטור מתכנס, כמו שאמרנו פה, תכלס זה תיעבוד תמיד, לאו דווקא לטור הזה. בחרתי את הטור הזה בשביל הצד השני, בשביל להראות שאם ננסה עם ויירשטרס, זה לא יעזור. לפני שנסתכל על הצד השני, למה הטור, כאילו אם ננסה לעשות ויירשטרס, אני אצליח, יש שאלות על מה שאמרנו פה? שאלות נוספות יותר נכון? אז תראו מצד שני, אם ננסה את ויירשטרס, כלומר, למצוא טור מספרים שמקיים, שהטור שלנו בערך מוחלט, לא עשיתי ערך מוחלט, שנייה. שמתי פה ערך מוחלט, למה עשיתי את זה? שנייה, אני אעתיק את זה, אבל אני אעשה קונטרול Z אחרי זה. אוקיי. אם אנחנו רוצים לחפש טור מספרים שמקיים מצד אחד, שהוא גדול יותר מהטור, מהאיבר שלנו בערך מוחלט, והוא מתכנס, לא נצליח לעשות את זה. למה לא נצליח? אין טור כזה. זה גדול יותר מזה, פירושו, מה זה ערך מוחלט? מעיף את המינוס, נכון? 1 חלקי n קטן שווה מ-mn. ולפי מבחן ההשוואה, טור כזה, טור שמקיים את זה, בהכרח יתבדר. אי אפשר למצוא טור מספרים שמצד אחד גדול שווה מהאיבר שלנו, ומצד שני מתכנס. מבחן ההשוואה מכריח שטור שגדול יותר מהאיברים שלנו יתבדר. כן, זה לא שוויירשטרס לא עובד כי קשה. וויירשטרס לא עובד כי זה לא אפשרי. אי אפשר מתמטית, כמו שרשמנו עכשיו, למצוא טור מספרים מתאים למבחן וויירשטרס. הכוונה היא גדול שווה מאיברי הטור שלנו מצד אחד, הוא מתכנס מצד שני. זה לא יכול לקרות. אז הנה דוגמה לטור מתכנס מידה שווה. שוויירשטרס לא עוזר. כמובן אפשר למצוא דוגמאות מעניינות יותר. השקענו בדוגמאות, אם אתם זוכרים, לפני איזה שבועיים, שלושה, על האינטגרלים, כן? אינטגרל של פונקציה שלא שואפת לאפס, אבל כן מתכנס. פונקציה חיובית שלא שואפת לאפס, אבל כן מתכנס. פונקציה חיובית רציפה שלא שואפת לאפס, אבל כן מתכנס. גם פה אפשר ללכת רחוק עם הדוגמאות, למשל, למצוא טור של פונקציות שהן כן חיוביות, לא כמו פה שמחליפות סימן, ועדיין ויירשטרס לא יעזור לו, למרות שהוא כן מתכנס במידה שווה. שוב, דוגמה אחת עשינו, אני חושב שלא צריך לרדת יותר מדי בחור הארנב הזה. דוגמה אחת בהחלט מספיקה. יש שאלות נוספות, חברים. בואו נוכיח את ויירשטרס. כנראה שגם שבוע הבא נדבר עוד על טורי פונקציות, ורק אז נבוא טורי חזקות. יש לי עוד מגוון דוגמאות, מגוון. יש לי כמה דברים שעוד רציתי לומר על הטורים האלה, כדברים מעניינים סך הכל. תמיד זה מעניין, הפינות האלה, מה עובד, מה לא עובד, ולא הספקנו להגיד אותם. אז בואו נוכיח בשבילכם, כמובן, כן, את משפט ויירשטרס. כמו שאמרתי, יש הוכחה לא מסובכת, שעוברת דרך קריטריון קושי, עם ה-FN פחות FM, פה זה יהיה סכום חלקי SN פחות SM. בואו נוותר על זה, ונסתכל על המבחן של הסופ שלנו. נסביר למה הסופ הולך לאפס, אז בואו שאני נרשום את זה בכותרת, הוכחת משפט ויירשטרס שלנו. אז שוב, מה נתון? יש לנו טור מספרים מתכנס, ולכל n ולכל x באיזשהו קטע i, מתקיים שה-fnx בערך מוחלט, קטן שווה מ-m, צריך להראות שהטור
של ה-Fים מתכנס במידה שווה. בואו נרשום אינדקסים, אתה רוצה לעבוד עם הסך, זה נתחיל מאחד, למרות ששוב, מתחילים במקום אחר, בסדר גמור, מאחד עד אינסוף, וגם פה מאחד עד אינסוף. מתכנס במידה שווה. אלה התנאים, בואו נסביר אז למה זה קורה. אנחנו קודם כל יודעים להגיד שהטור שלנו בכלל מתכנס. כן, אז ראשית, לפי מבחן ההשוואה, הנה שהזכרנו מקודם, אבל בואו נראה שהוא עוד לא מספיק, יצר גם התכנסות מידה שווה, אבל הוא בהחלט מספיק לי כדי לדבר על ההתכנסות. אנחנו יודעים לומר שהטור הזה גדול שווה מהטור הזה, כלומר, גם הטור של הפונקציות בערך מוחלט מתכנס, הפוך, ככה. כלומר, הטור מתכנס, כי יש טור גדול יותר שמתכנס, ולכן גם הטור בלי ערך מוחלט מתכנס. ואפשר לומר שהוא מתכנס בהחלט, נכון? טור הערכים המוחלטים מתכנס, קל וחומר שהטור עצמו מתכנס, אבל אנחנו יודעים שאי אפשר לעשות ישר השוואה על הטור הזה, כי השוואה עובד רק על טורים חיוביים. אנחנו עוברים דרך טור הערכים המוחלטים, ויכולים להסיק מטור הערכים המוחלטים על הטור עצמו. קודם כל, אנחנו יודעים שהטור מתכנס, אם אולי מתכנס, בטח שהוא לא מתכנס בהחלט, אבל קודם כל הוא מתכנס. עכשיו, בואו נסתכל על ה-DN שלנו, וננסה להבין לאן הוא מתכנס, נראה שהוא מתכנס לאפס. אז כעת, בואו נראה ש-DN, עוד קצת די גדול, DN הולך לאפס, וואלה, אפשר להעתיק את זה מלמעלה, נכון? כמעט. זה F ולא זה, אז אי אפשר באמת להעתיק יותר מדי, חושב שיש לי פה איך שלמעלה את הסכום הכללי, אבל זה לסכומים ספציפיים. אז מה זה DN? זה הסופרימום בקטע של ההפרש בין הטור לבין הססך. או בין הססך לבין הטור, שוב, בערך מוחלט, לא משנה איזה הפרש רושמים. אנחנו רוצים להסביר למה ומדוע ההפרש הזה שואף לאפס. עכשיו שוב, אנחנו יכולים לרשום את זה, בתור הזנב, בתור הסופרימום של הטור מ-N ועוד 1 ועד אינסוף, כמו שגם רשמנו למעלה. עכשיו, מה אנחנו יודעים לומר על הדבר הזה? אנחנו יודעים שיש לנו פה סכום בערך מוחלט. לפי שוויון המשולש, אנחנו יודעים שהוא קטן יותר, מהסכום של הערכים המוחלטים. כלומר, להכניס את הערך המוחלט פנימה לתוך הסיגמה, רק, בוא נגיד, לא יקטין, כן, אני רוצה לדייק, לא יקטין את הביטוי, אינטואיטיבית יגדיל אותו, וקוראים לזה, קוראים לו ג'ון סינה, קוראים לזה אי שוויון המשולש, ועכשיו, כשמדובר על ערך מוחלט, או, אנחנו יודעים להגיד שהוא קטן יותר מ-M. שימו לב ש-M זה חסם כלשהו. חסם עליון, כאילו, לא חסם עליון, סליחה, להפך, חסם מלמעלה. לא יודע אם הוא העליון. אז החסם העליון, מתוקף היותו, החסם מלמעלה הכי קטן, הוא קטן שווה מ-M. ולכן הדבר הנחמד הזה, קטן שווה מהסכום של M. עכשיו, מה אנחנו יודעים על הדבר הזה? אמרנו מקודם, זה זנב של טור מתכנס. הוא זנב סלש שארית של הטור הזה שמתכנס, ולכן הוא שואף לאפס. זנב של טור מתכנס, חסר לי פה המתכנס. כמו שרשמנו למעלה, זנב של טור מתכנס שואף לאפס. לכן, לפי סנדוויץ', גם DN שלנו, שהוא קטן שווה מזה, שואף לאפס. כמו שרצינו.
ולכן הטור באמת מתכנס במידה שווה. אני רוצה להעיר משהו על ההוכחה הזאת, נשים לה בדיוק דרך מה היא עברה, ולפני שנעשה את זה, יש שאלות על ההוכחה הזו? כן, אלעד. כן. זה שהכנסת את הערך המוחלט לתוך הסיגמה, מה, זה כאילו אי שוויון המשולש, מה זה? אני לא מבין. כן? סבבה. סכום של ערכים מוחלטים גדול שווה מערך מוחלט של הסכום. זה גם, תכף גם הזכרנו את זה היום על אינטגרלים, נכון? זה עובד ככה, גם במובן הזה של הדמיון, באינטגרל לטורים. אם עושים את הערך המוחלט ואז עושים את הטור או את האינטגרל, זה יותר גדול מלעשות את הטור את האינטגרל ואז הערך המוחלט. כי פה דברים יכולים לקזז זה את זה, ופה הם לא יכולים. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. אז תראו, מה בעצם משפט ויירשטרס עושה? אז תכלס, משפט ויירשטרס מוכיח את הדבר הבא. התכנסות בהחלט גוררת התכנסות במידה שווה. זה לזה מה שקרה פה כאילו. ברגע שיש לי MN שגדול יותר מזה והוא מתכנס, תכלס זה אומר שהטור של הפונקציות שלנו הוא מתכנס בהחלט, והראינו פה שהתכנסות בהחלט, היכולת שלי להגיד שהזנב של טור הערכי המוחלטים שואף לאפס, מוכיחה התכנסות במידה שווה, מוכיחה שהדי-אן שואף לאפס. כפי שראינו בדוגמה הזאת, ההפך לא נכון. התכנסות במידה שווה היא חלשה יותר מהתכנסות בהחלט. הטור הזה, הראינו יפה, מתכנס במידה שווה, אנחנו גם יודעים יפה מאוד, שאם נשים עליו ערך מוחלט, כבר נקבל טור מתבדר, נכון? נקבל כבר את הטור של 1 חלקי n. אז בואו נשים לב, אפשר בעצם לומר את הדבר הבא. אז אם כן, אפשר לומר את הדבר הבא. התכנסות בהחלט, כלומר, התכנסות נקודתית של טור הערכים המוחלטים, גוררת התכנסות במידה שווה. אך ההפך לא נכון. יש טורים שמתכנסים במידה שווה, אך לא בהחלט. למשל, החמודי מלמעלה. התכנסות במידה שווה גוררת התכנסות רגילה. זאת אמרנו מסתרות של פונקציות. אז התכנסות במידה שווה גוררת התכנסות נקודתית של טור הפונקציות. אנחנו בוודאי שההפך לא נכון, זה אנחנו מכירים הרבה דוגמאות עוד מקודם. למשל, הטור הגיאומטרי. בין מינוס 1 ל-1 מתכנס? כן. ממש? לא. מה שכן אפשר להגיד עכשיו דברים כאלה. היי, אם הטור לא מתכנס במידה שווה, אז קל וחומר שלא מתכנס בהחלט. לא כך מעניין, אבל אני כבר רוצה לשים לב שאנחנו כבר מומחי התכנסות. כן, מי שלא לא מבין באיזשהו דבר מסוים, הכל נראה לו אותו דבר. כן, אוהבים בסטריאוטיפ כזה של גברים וצבעים. כן, בבנות יש להם כחול כזה, כחול אחר, אינדיגו, טורקיז, קוסומו. אני מסתכל על הצבע זה כחול. אני עכשיו מסתכל על התכנסות, יש התכנסות נקודתית, התכנסות בהחלט, זה הבדלה שידענו לעשות בקורס הקודם. יש גם התכנסות מידה שווה עכשיו, זה איפשהו באמצע. בין התכנסות ברגילה כאילו, והתכנסות בהחלט. יש מישהי שיושבת באמצע. היא יותר חזקה מהתכנסות נקודתית, אבל יותר חלשה, ממש, יש טורים שהם לא כאלה, מהתכנסות בהחלט. אנחנו עכשיו יודעים לדבר על התכנסות של טורים, טורי פונקציות, במומחיות רבה, להבדיל בין כמה סוגי התכנסות, ובדיוק כל אחד מה גורר, וגם עשינו דוגמאות נגדיות לכיוונים שלא עובדים. זה היה שוב, זה היה, אני עושה את הדוגמאות האלה, זה היה חשוב לי, שנראה שהידע שלנו על התכנסות, הוא באמת מכובד בשלב הזה, של הקריירה המתמטית שלנו. זה לא היה מה שהתחלנו, יודעים, הרצאה 3, סדרה מתכנסת, כן לנו. הוא כבר, התקדמנו מאז, מומחי התכנסות אנחנו. יש שאלות על מה, על המשפט, או מה שהערנו פה? בעצם בהחלט זה הכי גבוה, אחרי זה במידה שווה, ואז התכנסות רגילה התקודתית. כן, ואפשר גם לשאול עוד שאלה אחת. התכנסות במש של טור הערכים המוחלטים. כן, כלומר, לכאורה לא אמרנו, גם לא צריך, שהטור הזה מתכנס במידה שווה. רק אמרנו שהוא מתכנס. אבל הטור הזה, אם הוא מתכנס, אז הוא גם מתכנס בהחלט, נכון? כי תשים על הדרך מוחלט, לא יקרה לו כלום. הוא כבר טור חיובי. ולכן, תכלס, אם רוצים,
על הטור הזה אפשר להגיד שהוא לא רק מתכנס, אלא מתכנס בהחלט, ואז כפי שהסברנו, הוא גם מתכנס במידה שווה. כלומר, לכאורה היית יכול, היינו יכולים לשים מדרגה גבוהה יותר, מדרגה של התכנסות במידה שווה של טור הערכים המוחלטים, אבל היא לא באמת גבוהה יותר, כי בטור ערכים מוחלטים, או באופן כללי, טור של פונקציות חיוביות, אין הבדל בין מתכנס סתם, נקודתית במקרה שלנו, לבין התכנסות בהחלט. ולא אפילו נעיר את זה, אז נשים לב שמכיוון שטור הערכים המוחלטים הוא טור חיובי, במובן שכל המחוברים שלו חיוביים, התכנסות נקודתית שלו משמעה התכנסות בהחלט. ולכן גם במידה שווה וכו' וכו'. התכנסות סתם שלו, כן, אנחנו אפילו בלי המילה נקודתית. התכנסות בהחלט, אותו דבר. אז בפועל יש באמת כאילו שלוש מדרגות נבדלות זו מזו, כמו שאנחנו רואים פה. ההתכנסות, מעליה במש, לא כל טור מתכנס, מתכנס במידה שווה, הטור הגיאומטרי דוגמה אצלנו היום, מעל הבמש בהחלט. לא כל טור שמתכנס במידה שווה, מתכנס בהחלט. הטור של המינוס 1 בחזקת n חלקי n, הוא הדוגמה החיה לכך. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. אוקיי, זמננו קצר, אני רציתי לומר עוד קצת דברים על הסיפור הזה של התכנסות במידה שווה, כן או לא, אולי כאילו. אז אני רק, נקרא לי קצת זמן אולי יותר מהזמן שיש לנו, אז רק אומר מה אני רוצה להגיד, ואז כבר בהרצאה הבאה, שוב, יום שלישי לא אמור להיות שיעור למיטב זיכרוני, אני אומר את זה, רציתי לומר עוד קצת משפטים על התכנסות במידה שווה, חוץ מוויירשטרנס, שהוא המשפט העיקרי, ואז נוכל להתקדם לדעתי לתורי חזקות, אז אולי זה כבר יקרה בהרצאה הבאה ביום חמישי, ואם לא, אז כנראה עוד שבועיים, שוב, לא ממהרים. אם, שוב, משמעת לכם בהתחלה, אם צריך למהר, אז נעשה את זה בפונקציות שני משתנים, ההרצאות תהיינו יותר טכניות, פחות אורחות, יותר דומה לתרגול, אבל כשנגיע לשם, יש לנו מגוון הרצאות לדבר על טורים, אז מה אני רוצה להסביר? זה נקרא באופן מפתיע, ביחס למה שאנחנו רואים היום, פונקציית וויירשטרס. אז אנחנו יודעים, מכירים את זה, גדלנו על זה, התחיילנו על זה, מה שנקרא, אנחנו יודעים שרציפות זה יותר חלש מגזירות. יש פונקציות שהן רציפות, אך לא גזירות. תנו לי דוגמה לפונקציה כזאת. ערך מוחלט של X. דוגמה קלאסית. כמובן יש גם דברים במפוצלים נוספים, הדוגמה הקלאסית, ערך מוחלט של X. ב-0. זה עושים לפי ההגדרה, רואים שאם באים בגבול של הנגזרת מהפלוס מקבלים 1, בגבול של הנגזרת מהמינוס מקבלים מינוס 1, כי תכלס מה זה ערך מוחלט? זה בעצם פונקציה מפוצלת. X שהוא חיובי, מינוס X שהוא שלילי. נגזרת של X זה 1, נגזרת של מינוס X מינוס 1, מפה לשם, ב-0 אין נגזרת. עכשיו השאלה שגם שאלנו אותה בזמנו ואמרנו, ועכשיו הרבה דברים שאלנו באינפי 1 והבטחנו שנעשה באינפי 2, ברוך השם אנחנו נעשה, כמו לחשב הרבה סכומים לדעת למה הם מתכנסים, דבר אחד. דבר שני, זה הפונקציה הזאת רציפה ולא גזירה, סבבה. אבל רק בנקודה אחת, נכון, כאילו זו נקודה אחת מאפנה שלא מקיימת מה שאנחנו רוצים. האם זה מה שתמיד קורה? כלומר, האם הפער בין רציפות לגזירות הוא תכלס קטן כזה בנקודות בודדות? או שאפשר למצוא פונקציה שהיא רציפה כמו ערך מוחלט תמיד, אבל נגיד לא גזירה אף פעם, שבכל נקודה ונקודה, בכל נקודה ונקודה, הפונקציה שלנו תהיה רציפה אבל לא גזירה. עכשיו, פונקציה שלנו של בית ספר אלמנטריות, גזירות בכל תחום הגדרתן, הן לא תהיה דוגמה טובה. פונקציות לא אלמנטריות שאנחנו מכירים עכשיו, כאילו עד היום שזה היה בעיקר מפוצלות, הן גם לא טובות. כי יש כמה נקודות שבין הפונקציה מתפצלת, סבבה, ושם אולי תהיה רציפה ולא גזירה, כמו ערך מוחלט, אבל בנקודה שהפונקציה לא מתפצלת, היא בעצם גם אלמנטרית, כמו זאת. ב-0 יש פיצול. עד 0 זה מינוס x, מ-0 זה x. שתיהן אלמנטריות. כלומר, גם הפונקציות האלמנטריות שלנו, והפונקציות המפוצלות, הן לא דוגמאות טובות למה שאנחנו רוצים לבדוק האם קיים. פונקציה שרציפה בכל נקודה, שאיננה גזירה באף נקודה.
אז התשובה היא כן, מן הסתם, ולפונקציה קוראים, פונקציית ויירשטרס, מן הסתם, והיא לא אלמנטרית, כמו שאמרנו, ולא מפוצלת, היא תדרוש את הידע שלנו, שעכשיו צברנו על טורים, אבל אנחנו בהחלט יכולים עם הידע הזה כבר לתת דוגמה לפונקציה כזו, ולהסביר למה היא רציפה ולא גזירה, מכיוון שזמננו תם, נעשה את זה כבר ביום חמישי, בשיעור הבא. יש שאלות לסיום, חברים? היא לא אלמנטרית, משמע היא סכום של פונקציות? זהו, היא דברים, דבר, מה נגיד, משהו שלא ראינו בית הספר. וזה גם לא מפוצלת, אם מפוצלת זה לא טוב, אז כן, סדרה, היא, כאילו. היא, היא תהיה טור של פונקציות, כן. טור של פונקציות, כן. מה שעסקנו בו עכשיו, היא תהיה טור של פונקציות, כן. יש שאלות נוספות, חברים? יש לי שאלה אלה. מה שעשינו היום? כן. עברנו, אתה יכול לעלות למעלה? היה שם איזה משהו שה-DN יצא עם סוף. באחת הדוגמאות ממש בתחילת השאלה. כן, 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 ואז אמרת שזה, אפילו לא שואף לאינסוף, נכון? כן. לא הבנתי למה. כאילו התכוונתי להגיד, אנחנו צריכים שדיה נשאף לאפס. לא שואף לאפס, לא מתכנס למידה שווה. נקודה. אין באמת משמעות ללהגיד משהו מעבר לזה. אבל מבחינתנו, כן אפשר, בתחושות שלנו, ברגשות שלנו, לנסח דברים גרועים יותר ופחות. נניח שדיה נהיה שואף לחצי. או עשינו דוגמה יום שלישי, שואף לרבע. אז לא מתכנס למידה שווה, אבל עדיין שואף למספר סופי. נניח שדיאן היה שואף לאינסוף, נגיד דיאן שווה N. אז כל דיאן הוא סופי, אבל הסדרה של הדיאנים שואפת לאינסוף, זה יותר גרוע מסדרה ששואפת למספר סופי באיזשהו מובן. פה זה אפילו לא סדרה ששואפת לאינסוף, זה לא שדיאן שווה N, ואז שעושים גבול מגיעים אינסוף. כל אחד ואחד מהדיאנים בעצמו הוא כבר אינסופי. כל אחד ואחד והדיאנים הוא כבר, הפונקציה לא חסומה. זה כמו סדרה של אינסופים פשוט? כן, זה לא באמת, נכון, אינסוף הוא לא מספר, באמת סדרה של כאילו פשוט משהו ש... בוא נגיד, הסדרה בכלל לא קיימת, ובאים חושבים לזה תכלס, אז בטח שלאפס היא לא שואף. וזה למה בעצם? זה בזכות זה שכאילו זה קבוצה של פונקציות שכל אחת מהן שואפת לאינסוף, נכון? כל אחת מהן, הדיאן זה הסופרום שלה בקטע, כל אחת מהן לא חסומה בקטע, כאשר X מתקרב לאחת, הפונקציה שואפת לאינסוף. הבנתי. שאלות נוספות, חברים. תודה. בואו נסיים להיום. כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשים אותם במודל כמובן, ואז אשלח לכם אותם גם בקבוצת הוואטסאפ. יום שלישי, שוב, אין שיעור, עוד כמה שאני זוכר נכון, זה איסטרו חג. אז ניפגש יום חמישי ונמשיך מהדוגמה הזאת של פונקציית ויירשטרס. עד אז, שמרו על עצמכם, תהיו לי בריאים. אני לא רוצה להגיד סתם דברים, אבל אם נניח באמת שהבוחן יתקיים כתקנו והמצב הביטחוני ישתפר, אז אולי נעשה איזשהו שיעור חזרה לבוחן, אבל כרגע גם כל הלימודים וזה עדיין סימן שאלה, אז אני לא רוצה לקיים שיעור חזרה לבוחן שאולי לא יקרה. זה לא שהבוחן לא יקרה, לא עכשיו הלכת להגיד, אלא דבר שאין בוחן, ממש לא. אמור לקרוא את הבוחן כרגע, אם, אתם יודעים, אם נמשך המצב הביטחוני ונאלץ להמשיך ללמוד מהבית וכן הלאה, אז יכול להיות שזה יגרור שינויים בבוחן, אולי נעבור כמו שעשיתם באינפי אחד, תיבחנו דרך הזום, אולי כן הוא ידחה לעוד שבוע או שבועיים, בתקווה שעד אז הדברים יירגעו, אני לא יודע. אז בואו נתקרב יותר למבחן, נגיד נעמוד בצאת החג, יום שני בערב, יום שלישי, אם נבין שכן יש בוחן, אולי נעשה איזשהו שיעור חזרה ביום רביעי. עד אז בכל מקרה חברים, אלוהים גדול, תהיו בריאים, שמרו על עצמכם, וניפגש. תודה. תודה. תודה רבה.